כולם יודעים שצריכים לבדוק את החמץ באוטו לכבוד פסח, אבל יהיה מאוד קשה לבדוק חמץ וגם להוציא אותו בליל בדיקת חמץ. לכן החכם עיניו בראשו, שבוע לפני פסח, לא לחכות, במיוחד באוטו שיש בו ילדים או שיש שם אנשים שהם עובדים והם אוכלים במהלך, אז תמיד חייבים להיכנס מתחת לחריצים שיש מתחת לכיסא. כדאי לקח מברת של שיניים קטנה, תראו כמה פירורים מצטברים, וגם אם תיקח את זה למכון שמנקה את הרחבים, הם בחיים, בחיים, בחיים לא הגיעו לפירורים הללו שבין החריצים. לכן כדאי כבר להפסיק לאכול ברחבים ולקחת מברשת גדולה לנקות ביום, לא בלילה, זה לא ללילה, זה צריכה להיות בדיקה מאוד מאוד רצינית. מברשת שתנקה את הדברים הללו, ולהוסיף גם מברשת שיניים, שהיא תיכנס לתוך, ממש לתוך החריצים, ורק אחר כך אפשר יהיה עם שואב אבק להוציא את כל הפירורים הללו, כי אתה בחיים לא תגיע. אז נכון שזה רק פירור, אבל מה לעשות שפסח זה גם במשהו, ואף אחד לא אוכל את זה, זה גם נכון, אבל עדיין. אז לאחר שמנקים, אז אפשר עם שואב אבק להתחיל לשאוב את הפירורים הללו. בקיצור, מה שאני רוצה לומר הוא, אל תחכו לרגע האחרון, ואל תסתמכו על הניקיון במקומות, כי זה בוודאי לא יעזור, ואף אחד לא יעשה את העבודה במקומכם. כל אחד שיש לו רכב, ובתים שיש להם שני רכבים או שלושה רכבים, זו המון עבודה. תתחילו כבר היום להיכנס בתוך החריצים, עם מברשת שיניים, מתחת לכיסא, בכל החריצים, תוציאו את החמץ, ואז בעזרת השם לא ניכשל אפילו בכל שהוא של חמץ. שיהיה פסח כשר ושמח בכל מקום. גם מכונית זה רכוש של אדם, זה כמו בית וצריך בדיקת חמץ.